בשנים הראשונות של המיניות שלי לא יכולתי לדבר. לא היה לי את הכלים לתקשר מה אני אוהבת ומה אני רוצה. הפעם הראשונה שלי הייתה נורא טראומטית. מכיוון שלא סיפרו לי ולא דיברו איתי על איך אמורים להתנהג בחדר המיטות, אז הייתה לי איזושהי הבנה כללית שכשאני אפגוש גבר, קרוב לוודאי שהוא ידע מה לעשות. הייתי ממש דלוק על נערה יפהפייה. לא כך ידעתי איך בכלל להתחיל לגשת אליה, מה לומר, פחדתי מתחייה. וזה היה עם בת זוג שאני נורא אהבתי, ופשוט זה כאב לשנינו. ועל זה היה לי מלא רגשות אשמה שמשהו אצלי לא בסדר, כי כולם ככה וככה זה צריך להיות. וכשפגשתי אותו אז גיליתי בעצם שהוא גם כמוני. לא יודע שום דבר, אין לו מושג מה לעשות, כל כך אבוד בתוך המיניות שלו. ואני נשארתי מתוסכל וכואב ולא יודע. הכניסה שלי לעולם הטנטרה לימדה אותי קודם כל שזה לא שאני לא בסדר, אנחנו לא בסדר, אלא שיש כל כך הרבה יותר מזה. לעולם אחר של חוויה שאין בה בושה ואין בה אשמה, ואפשר להרגיש בנוח עם כל מה שקורה לנו ולדבר על זה ולראות גם באופן הפרקטי איך אפשר לשפר ולהתענג עוד יותר. כל הסיפורים האלה ששמענו עכשיו הם הסיפור של כולנו. של התרבות של כולנו, שכולנו חיים בה. גם הסיפור שלי. קבוצת אשתר היא קבוצה של מורים מהשורה הראשונה, שמאפשרת תהליך של התפתחות אישית דרך עבודה עם המיניות. כשאנחנו מרפאים דברים במיניות שלנו, כל מערכות היחסים שלנו משתנות, ואנחנו חיים את החיים בצורה הרבה יותר מלאה. אנחנו יוצרים פה משהו חדש. אנחנו נותנים למיניות את המקום הראוי לה, את ההכרה שהיא זקוקה לה. אנחנו נותנים לה בית. אין מקום אחד שמרכז הרבה תחומים, משמניזם מיני ולטנטרה ולמיניות מקודשת ולמיניות רוחנית. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף איתנו למסע. באשתר, מה שמתאפשר לנו זה להציע לכם מגוון של מורים, מגוון של סדנאות, מגוון של סגנונות, וכל אחד מאיתנו יכול להיות אבן בדרך שלכם. המנחים בקבוצה מגיעים עם המון ידע והמון ניסיון. אנחנו נבחרת של מורים יוצרים שמשלימים אחד את השני, מה שמאפשר לכם לחוות מניפה של כלים שתלווה אתכם בתהליכים העדינים והחשובים האלה, והכל במקום אחד. ועכשיו תורכם לסייע לנו ליצור את המקום המופלא הזה שנקרא אשתר. תמיכה במרכז דרך המדרגות שנמצאות ממש פה למטה מאפשרת כמה דברים. גם הקמה של מרכז ייחודי עם תהליכים ייחודיים וגם מרכז שמעוצב ומאובזר ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה מאפשר לכם גם ליהנות מסדנאות חדשניות ומלאות ידע חדש ועתיק כאחד במחיר מאוד אטרקטיבי. וככה תתמכו בהקמת המרכז. נעשה את זה ביחד. אנחנו צריכים אתכם להקמת הבית והיצירה שלכם ושלנו. אני מאמינה שאושר המתנות שלנו יכול להביא אותנו אל היעד, 300,000 שקלים. ואיתכם החזון הזה כבר מתממש.